בהתבוננות שטחית מבלבל האדם בין ערכים להנאות. כשערכים נראים וירטואליים והנאות מציאותיות, מבט מעמיק יגלה כיצד למצוא את היציבות באזור הערכים וכיצד דברים מוחשיים אינם אלא דמיון. הרב צביאלי בנצור לוקח אותנו למסע מופלא על ההבדלים המהותיים בין הדמיון למציאות. שלום וערב טוב לכולם. אנחנו היום הולכים לדבר על נושא שנקרא מבט פנימי אל כוחות הנפש. כלומר, באדם יש כוחות אדירים, העבודה שלנו היא לזהות את הכוחות האלה ולנסות להפעיל אותם בצורה נכונה. אתם יודעים שאם נעבוד, נתבונן טוב, נגלה שיש בכל אדם כוחות חיוביים וכוחות שליליים. אם נראיין כל אדם ונאמר לו איזה כוחות אתה היית רוצה להפעיל יותר, הוא היה אומר את החיוביים. אם נתבונן טוב, נגלה שבהרבה מאוד מקרים הוא רוצה מאוד להפעיל את החיובי, אבל בשטח הוא מפעיל את האגף השלילי שבאישיותו. השאלה הגדולה היא בעצם למה. למה אדם רוצה להיות טוב ואיך שהוא לא הולך לו? למה אדם רוצה לעשות דברים חיוביים ופתאום הוא מוצא את עצמו עושה דברים שליליים? מה המקור לטעות הזאת? כדי לענות על השאלה הזאת, אני רוצה לספר כמה סיפורים שנדמה לי שיתנו כיוון טוב. יושב לו יוסי הקטן בבית, באה אמא ואומרת לו, יוסי, מזל טוב. מה קרה אמא? קניתי לך מתנה. מה המתנה, אמא? מטוס. או, מטוס זה נשמע טוב, אמא. תודה רבה, אמא. היא מוציאה מתוך השקית מטוס. מטוס מצעצוע, כמובן, גדול מאוד יחסית. הוא לוקח אותו, משחק איתו. לילדים יש עולם שיר. הוא יכול לקחת חפץ הכי פשוט ולבצע בו כל מיני פעילויות מאוד מאוד מגוונות. הוא לוקח את המטוס, משחק איתו, נהנה איתו, מביא מכוניות מכאן, מביא מסעיות מכאן, עושה מעין שדה תעופה ומרחף בעולם הדמיונות. מגיע הלילה, אומרת לו, אמא, צריך לישון. אז הוא אומר לה, אמא, אבל אני מאוד רוצה לשחק במטוס. אז היא אומרת לו, אבל יש מחר בית ספר. אז הוא אומר לה, אבל אני רוצה את המטוס. בוא נעשה עסק. אתם מכירים את זה שיש לקראת הלילה, והוא לוקח את המטוס ושם אותו לידו במיטה והולך לישון. הם תורר, רואה לידו מטוס, הוא מסתכל על המטוס, מחייך, מטפס עליו ומתחיל לטוס. הוא באיזשהו שלב יורד בשדה התעופה כדי לתדלק על מנת להמשיך לעוד סיבוב, ואז הוא שומע צעקות. הוא מסתכל מי הוא צועק הצעקות. הוא היה בטוח שזה הפקח במגדל הפיקוח, אבל הפקח הזה הייתה לו. והיא אומרת לו, יוסי, הוא צריך לקום לבית הספר. אז הוא אומר לה, אמא, את אכזרית. אמא יוסי, כי אם לא את, הייתי יוצא לעוד סיבוב. אז היא אומרת לו, יוסי, יוסי, התבלבלת, חלמת, זה לא אמיתי, אתה לא טסת. ילדים הם עם מאוד סטגלן. אז יוסי מתרגל מהר מאוד לרעיון שהוא לא טס, והוא מחליט להתלבש וללכת לבית הספר. והוא נושא את רגליו והוא הולך לבית הספר, והוא מתחיל להתלבש, כשתוך כדי הוא מחייך לעצמו, כי אבא שלו מגיע ואומר לו, יוסי, למה אתה מחייך? אז הוא אומר לאבא, אבא, כי בהתחלה חשבתי שיש לי מטוס, אבל מטוס יש לי, אבא. אז אבא מחייך אליו בטוב לב ואומר לו, נכון יוסי, לך יש מטוס, אבל לי אין. הוא יורד לאוטו, הוא התחיל בעצמו לדמיין. 30, 140, 150, הוא אומר לעצמו, לבן שלי אין מטוס, אבל לי כנראה שיש משהו שלפחות דומה למטוס. הוא מדמיין שהאוטו שלו הוא מטוס. ואז מגיע הקדוש ברוך הוא, ואומר לו, אבא שלי יוסי, אתה מדמיין, המטוס של הבן שלך זה דמיונות, והאוטו שלך זה דמיונות, והחלוקה היחידה, שהמטוס של הבן שלך זה דמיונות בלימנוע, והאוטו שלך זה דמיונות עם מנוע, אבל שניהם בלוף אחד גדול. אומר אבא של יוסי להקדוש ברוך הוא, אז תגיד לי, ריבונו של עולם, מה אמיתי? אומר לו הקדוש ברוך הוא, הדבר היחיד האמיתי בעולם הוא הדבר שנשאר לתמיד, אבל דבר שנגמר הוא מעצם טבעו לא אמיתי. אומר אבא של יוסי ברוך הוא את הדבר הזה, רוצים להבין מה בסיפור או במשל שהצגנו עכשיו אמר הקדוש ברוך הוא לאסי. נראה לי שלא הבנתם את הסיפור, כל כך אני אספר עוד סיפור. שאלה סבתא את של החמוד, אז הוא אמר לסבתא, הבגדים שלי,
לא נכון, מחר הם יתבלו ויקראו. סבתא הממתקתי שלי, לא נכון, מחר הם יאכלו. חמוד שלי, מה שלך? לא נכון, מחר הם יגמרו. מה שלך? לא יודע, תאמרי לי את. המיטשה שלך הוא הדבר שעניק לחבר שלך. אני אבין את ההבדל בין דבר ש... דבר שנגמר, שזה הדבר שאתה נותן לחבר שלך שהוא נשאר לתמיד, מול הדבר שנשאר, שהוא באיזשהו שלב נגמר. כלומר, אם נתתי לחבר שלך, נגמר, אבל המתק טוב נשאר, ואם הממתק נשאר אצלי, אז הממתק נגמר, והמעשה הטוב לא נשאר, יהיו כבר... כמה כסף הענקים לנזקקים ומסכנים? אמר לו, עוד חצי מיליון דולר. אמר לו, הרב מצוין, אז זה מה שיש לך. אתה יודע למה? כי 9.5 מיליון האחרים במקרה הטוב ילכו לילדים בירושה, במקרה הרצית בבורסה. אבל החצי מיליון שנתת לעניים, הם נשארו שלך לעולם ועד, ואותם אף אחד לא ייקח לך. עכשיו באמת דוגמה אחרונה. בשואה היה אדמור, קראו לו האדמור מקלויזנבורג, האדמור מצאנז ביתר קיצור. הוא אדם גדול מאוד שהיה לא פחות מאישה ו-11 ילדים. והלך אחרי זה לארץ, קהילה גדולה בשכונת קריית צאנז ונתניה. המקום הידוע יותר לציבור הוא... וזה אחד מהפרויקטים שהוא הקים. אותו אדמור מספר שבשואה הוא צעד באחד ממחנות הריכוז. הוא ראה אדם שהיה לו ביד ספל, הוא חמד, רצה, השתוקק לספל הזה על מנת שתהיה לו אפשרות ליטול את ידיו כל בוקר או לפני האוכל. הוא פונה לאותו אדם ואומר לו, האם אתה יכול לתת לי את הספל הזה? אמר לו אותו אדם, אין בעיה, אבל בתמורה אני מבקש שתיתן לי את מנת המזון היומית שלך. האדמור אמר לו, אין בעיה, עשינו עסק. ואז אומר לו אותו אדם, אתה סוחר ממש גרוע, אתה מוכן לוותר על מנת מזון במחנה ריכוז, זאת אומרת על כבשת הרש, ובתמורה לקבל חתיכת פלסטיק? אמר לו האדמור, אתה סוחר גרוע, ואני אספר לך סיפור, ואז תבין עד כמה אתה סוחר גרוע. הבנתם את הסיפור הבא? אני כבר לא נעים לי להגיד לכם שלא הבנתם, אז אני מספר בשם הרב. אז הרב אומר לו, שכשהוא היה ילד, כך אומר לו הרב, כשהייתי ילד, צעדתי ברחוב עם אבא שלי, והייתה לנו שקית, ובשקית היו 5 לחמניות. לפתע פנה איזה אני אל אבא שלי ואמר לו, כבוד הרב, האם אתה יכול לתת לי לאכול מהלחמניות? אני מאוד רעב. אז אבי אמר לו, אין בעיה, ואבי הוציא 2 לחמניות ונתן לו. ואז אבא פנה אליי ואמר לי, אמונה לי בני יקירי, היו לנו בשקית 5 לחמניות, הענקנו לעני 2, כמה נשארו לנו? אמרתי לו, אבא, נשארו לנו 3. אמר לי, אבא, לא נכון יקירי, נשארו לנו 2, אתה יודע למה? אם הייתי שואל אותך כמה נשארו לנו לאכול, התשובה היא 3. אם אני שואל אותך כמה נשארו לנו, התשובה, לנו נשארו 2 שנתנו לאותו אני, שהן לא הולכות מאיתנו לעולם ועד. כשאני רוצה להבין מה קרה בכל הסיפורים האלה, אני בעצם צריך לנסות להבין אחת ולתמיד מה הם הדברים האמיתיים בעולם, ומה הם הדברים הלא אמיתיים בעולם. אני כדי להבין את התשובה לשאלה הזאת, אני בוחר את לשון הקודש. לשון הקודש זו השפה המקורית של הלשון העברית. בואו נבדוק קצת בלשון הקודש ונגלה דבר מאוד מעניין. בלשון הקודש, לכל מילה יש משמעות פנימית מאוד מאוד עמוקה. לדוגמה, אם ניקח את עולמם של בעלי החיים, אז לחמור לא קוראים חמור סתם כך. לחמור קוראים חמור כי האישיות שלו היא... חמוריות? לא חמוריות, חומריות. חומריות. החמור חומרי אז קוראים לו חמור. היונה מאוד נאמנה, אז בשם שלה אני מוצא את הנאמנות שלה. יונה נאמנה. הסוס סס וצוהל, החסידה עושה רק עם חברותיה, והסוס סס וצוהל, ואריה יראה, כי הוא מלך החיות וכולם פה חתנו. והחתול נקרא חתול כי הוא מאוד צנוע, הוא, סליחה מכבודכם, מכסה את הפרשותיו, וחתול זה אותיות חיתול, והחיתול מצניע את גוף האדם. והכלב כולו לב, לא כולל אמסטף ורוטוויילר.
חברים יקרים, אם הבנתי את זה, אני רוצה להתקדם הלאה. אני רוצה לשאול מה המשמעות של... הכוונה היא להחטיא, להחמיץ, לפספס. למה אדם נקרא אדם? האדם הוא היחיד שהשם שלו הוא דו משמעי. אתה יכול להיות דומה, אתה יכול להיות אדם שמשמעותו אדמה, כלומר הדרגה הנמוכה ביותר, ואתה יכול להיות אדם שמשמעותו דומה, כפי שאומר הפסוק, אדמה לעליון, להיות דומה לאלוקים. יש לאדם בעיה. האדם חי בעולם, מה זה עולם? עולם זה נעלם, עולם זה נסתר. למה העולם הוא נעלם? כי בכל מקרה, בין אם אתה מאוד חכם ובין אם אתה מאוד טיפש, אתה אף פעם לא יכול כמעט לומר בדיוק מה לעשות. כי אם אתה מאוד חכם, אז לכל בעיה יש לך 10 פתרונות, אתה רק לא יודע מה הנכון ביניהם. אם אתה מאוד טיפש, לכל בעיה אין לך אף פתרון, אז מה תעשה? נתן האלוקים לאדם שנמצא בעולם להתעלות ולהיות דומה לאלוקים, היא תורה, הוראה. מה זה הוראה? הדרכה. הכוונה. שאומרת לאדם מה לעשות ובעיקר לעשות. עכשיו אני שואל, מה מצווה ומה היא עבר? אם אמרת לה של האדם היהדות את התשובה לשאלה הזו, אם אני מגדיר יהדות שדבר טוב נקרא מצווה, ומעכשיו לכל אורך ההרצאה נמצא אל שורשי המצווה והעבירה על מנת להבין מה זה טוב ומה זה רע בעולם, כי מצווה זו הגדרה כוללת ביהדות לדבר טוב, והעבירה זו הגדרה כוללת ביהדות לדבר רע. אני מגלה שהמילה מצווה מאוד דומה למילה מצוי מציאותי. מצוי מציאותי. המילה עבירה מאוד דומה למילה עובר דמיוני. האם יכול להיות שהחלוקה בין מצווה לעבירה, שמצווה היא מאוד מציאותית והעבירה היא מאוד דמיונית? כלומר, כשאני בא לעשות מצווה, אני עושה דבר שנשאר. עכשיו אני מתחבר לסיפורים של מקודם. לתת כסף לעני, נשאר לעולם. נשאר לעולם. לתת ממתק, נשאר לעולם. כנגד זה, עבירה, זו התלהבות רגעית כי היא עוברת. למה אדם הולך אחרי רע ולא אחרי טוב? או אם תרצה, אדם הולך אחרי עבירה ולא אחרי מצווה? כי האדות מספרים לו ששם נמצא הדבר האמיתי. אבל אחרי שהוא או מגלה מה הדבר האמיתי. אני זוכר ששוחחתי פעם עם רוב בן ישיבה, עזב דרך התורה ויצא לעולם. הוא כבר לא היה דתי. שקורה לאחוז גבוה מאוד מאלה שעוזבים את התורה, כי אתם יודעים, אלה שמתקרבים ליהדות הם על פי רוב אנשים בוגרים, אלה שעוזבים את היהדות הם על פי רוב, אין אדם מבוגר שעוזב את היהדות, זה כמעט לא קיים, נדיר מאוד, אחד למיליון, נערים צעירים מתלהבים, לא מתגברים על כל מיני דברים שעשו לעשות, אז הם מחליטים, הם יוצאים החוצה והם חוזרים ברוב המקרים לחזרות. בדקנו וגילינו שבעצם יש דבר אמיתי. שאלתי אותו, תגיד לי, כששמרת תורה, מה היית עושה רוב הזמן? כשאתה לא שומר תורה, מה אתה עושה הרבה? מה אהבת לעשות אז? מה אתה לעשות היום? ומה החלוקה ביניהם? הוא אמר לי דבר מאוד מעניין. הוא אמר לי, כששמרתי, למדתי גם לראות סרט, הוא אומר לי, והחלוקה היא מאוד ברורה, בחור מאוד חכם הוא היה. הוא אמר, כשאתה לומד גמרא, זה דבר אמיתי. אז הוא אומר, אז לפני שאתה לומד גמרא, אתה לא מתלהב. לומד גמרא, אתה נהנה הרבה יותר ממה שחשבת שתענה, וכשאתה גומר ללמוד, אתה קם מהכיסא מלא סיפוק. שימו לב, סימן עלייה, עלייה. לא מתלהב, מתלהב, מלא סיפוק. אני אעצור פה. זה נכון בכל תחום רוחני. לפני ההרצאה, אני אלך, אני לא אלך, בהרצאה, הפרעתי מזה שלי, אתה מאוד נהנה, כשנגמרת ההרצאה, אתה קם מהכיסא ואתה מרגיש, וואו, איך בשעה אחת אפשר להחכים. אמרתי לו בסרט, אמר לי לפני הסרט, אתה וואו, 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 בסרט עצמו אתה כמעט תמיד נהנה, או קצת, או הרבה פחות, וכשאתה קם מהסרט, ברגע שהוא נגמר ואתה עומד על הרגליים, אתה מרגיש תחושה של החמצה כזאת, ואתה לא יודע להגדיר אותה כל כך,
אז הוא אמר לי, אז פה זה סימן ירידה, אתה מתחיל מלמעלה, אבל בסוף גומר למטה. כשברוחניות אתה מתחיל מלמטה וגומר למעלה. אני רוצה טיפה להתעמק בסוגיה הזאת ולהבין על מה דיבר אותו בחור נבון, ואני רוצה לתאר לכם את דמותם ההיסטורית של שני האחים, שהאחד היה מחובר חזק מאוד למצווה, האחד היה מחובר חזק מאוד לעבירה, האחד היה מחובר מאוד לחומר והשני לרוח, והם היו אחים, קראו להם יעקב ועשיו. יעקב ועשיו נולדים, יעקב אשתם יושב אוהלים. עשיו, איש יודע ציד, איש שדה. יום אחד נפטר סבא אברהם. יושב הבן יעקב בבית ומכין נזיד עדשים. מכאן ועד היום יש כאלה שנוהגים לתת לאבלים לאכול עדשים. הרעיון הוא שעדש הוא עגול והוא מסמל שהעולם הוא גלגל. דור הולך ודור בא והארץ לעולם עומדת, אמר שלמה המלך. מכין יעקב את נזיד העדשים, מגיע עשיו מן השדה והוא עייף, אומר לי יעקב, עליתני נא מן האדום, האדום הזה כי עייף אנוכי. אני רוצה לאכול מהעדשים הללו כי אני מאוד מאוד עייף ורעב, ואני מאוד מתפתה ולא יכול להתאפק. יעקב, אין בעיה, אבל אם אתה רוצה את נזיד העדשים, אתה צריך בתמורה לתת לי את מה? את הבכורה. אתם יודעים מה הבכורה? להיות בכור באותם זמנים על פי התורה זה לא לקבל פי שתיים בירושה, לא זה הנושא. להיות בכור זה אומר שאתה בעצם אמור לעבוד את עבודת הקודש בבית המקדש. המקדש הייתה אמורה להיות לבכורות, רק הבכורות אחרי זמן חטאו בחטא העגל, הם אל הכהנים והלווים. אומר יעקב לעשיו, תשמע, מה אתה רוצה? את החומר? למה? כי אתה חומרי? אין בעיה. תן לי את הרוח. למה? כי אני רוחני. אתה עמוד החומר, אני עמוד הרוח, אז בוא נעשה עסק. קח את נזיד העדשים ותהיה חומרי לגמרי. אבל כדי להיות חומרי לגמרי, אתה צריך לתת לי את הבכורה, ואז תהיה נטו חומר. את הבכורה, ואני אתן... נזיד העדשים, ואז אתה חומרי, ואני רוחני, והחלוקה מושלמת. נפלא מאוד. כן, מה היה שם? עשיו מיד אומר לו, כן, אני מסכים, אני מסכים. אתה תחת את הבכורה, ויבז עשיו את הבכורה, זה סיום הטקסט. אתם יודעים, יודעים למה? כי כשבן אדם מוותר על רוח ערכי, על משהו טוב, יש לו שתי אפשרויות. אפשרות אחת לומר לעצמו, איזה טיפש ירוד ונמותי כאשר ויתרתי על הדבר הרוחני הזה. יש לו אפשרות אחרת. במקום להגיד איזה טיפש, לומר, איזה שטות של דבר זה. איזה דבר לא אינטליגנטי ולא רציני הרוחניות הזאת. ואז הוא משהו שלעזוב דבר כזה, אני מבון ולא מפסידן שמבטר על דברים כאלה. מה שאותי מעניין בכל הטקסט הזה, זו מילה אחת. המילה על איתני. עשיו אומר לי יעקב על איתני. אתם יודעים שיעקב נתן לו לאחרים. אם רוצים לומר, ניתן לרכוש אדם בזול, אצל יעקב עשיו. הבן שלי חזר מ... יעקב, דע לך שאני אלוף ההון. אני רוצה להסביר אלוף ההון. בנושא שיש בילויים כיפים ואנוש. תסתכל. אני רוצה להסביר אחת ולתמיד שתבין, כי אתה מנותק, אתה צדיק כזה רוחני. אני לוקח כוס מים מאוד חם לי, אני מאוד שמה, המים מאוד מפתים אותי. אני מרים את הכוס ביד, 1, 2, 3, 4 אצבעות מכאן, אחרי 4 אצבעות מכאן ואחת מכאן, הכוזה היטב בידי. עכשיו אני אמור לאט לאט לכופף אותה פנימה, לכופף אותה פנימה, המים לא ייכנסו, לא יישאבו, לא יישפכו אל תוך הפה. אם אני אעשה את זה חזק מדי, המים יישפכו לי מאחורי הגב. אם אני אעשה את זה חלש מדי, המים לא יצאו מהגב. אז צריך את התכנון המדויק שהמים ייכנסו לפה. מה אתה חושב, אדון יעקב? האם זה נקרא הנאה? די ש... אתה יודע למה? כי הנאה נטו זה שאני לא יכול לתפוס את הכוס עם ארבע אחת מכאן ולה...
בכיוון, בזווית הנכונה, כדי שאני אוכל לשתות. אבל מה לעשות? אין ברירה. כשאני הולך להעביר ליצר מה זה להיות בעל תאווה, אז פה אני אומר לך על איתי מי. פותח גדול, אתה מרים את הסיר, ללא מגע יד אדם, על איתי, שפוך לי פנימה, אני לא מתפוס מכאן ולא מתרכז ולתפוס מכאן ולא מתרכז בלהרים ולא מתרכז בלכוון ומשמר את כל יכולותיי נטו להנעת האכילה. אז הבנתי, אתה אלוף שומר יעקב את הדברים בליבו, עובר זמן. יעקב מגיע למקום כלשהו, וכאן מתרחש אירוע מסתורי, שאני לא אומר אותו לפרטים, אני רק אסביר מה היה הדיאלוג שם. יעקב מגיע לאיזה מקום, נשאר באותו מקום לבדו, מגיע איש אחד ונאבק איתו כל הלילה. הפסוק, ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. מי היה אותו איש? אומרים חכמים, מלאך. זה היה שרו שסב, שרו שסל. על פי הקבלה, לכל אומה יש בשמיים מלאך מיוחד המייצגה נאמנה אצל הקדוש ברוך הוא. לעם ישראל אין נציג, כי הקדוש ברוך הוא מדבר איתם כביכול ישירות. המלאך המיוחד לעשו, עשו הוא אבי הנצרות. ישמעאל הוא אבי האסלאם. המלאך המיוחד לעשו נאבק עם יעקב כל הלילה. אינני נכנס לפשר הסוגיה של המאבק, אני רק נכנס לסוף המאבק. מגיע הבוקר, אומר אותו מלאך ליעקב, שלחני כי עלה השחר. תשלח אותי כי הגיע הבוקר. ויאמר לו, לא אשלח אחד אם תאמר לי מה שמך, אני לא שולח אותך עד שתגיד לי איך קוראים לך. ויאמר לו, למה זה תשאל לשמי? לא והוא פילי? והוא פילי זה אצל שמשון? עשיתי הפסקה כדי שתאמרו והוא פילי? כי ידעתי שתאמרו? רבותיי, הוא אומר לו, למה זה תשאל לשמי? והם נפרדים. ולי יש פה סדרת שאלות מהירה. אחת, מה אכפת ליעקב איך קוראים לשרו של עשיו? שתיים, מה אכפת לשרו של עשיו להגיד ליעקב איך קוראים לו? שלוש, אם שרו של עשיו לא מוכן להגיד ליעקב איך קוראים לו, הווה אומר שיעקב צדק שהוא שאל איך קוראים לו, כי כנראה יש פה סוד גדול. אם יש פה סוד גדול, למה יעקב שחרר אותו מבלי שהוא יגיד לו איך קוראים לו? לא, יעקב אמר לא, הוא אמר לי יעקב איך קוראים לי יעקב, הוא לא אמר לי יעקב איך קוראים לו בעצמו, מה היה הדיאלוג? התשובה היא מאוד מעניינת, נכון, שימו לב מה היה שם. כשיעקב פוגש את אותו מלאך, ואותו מלאך הוא שרו של עשיו, אומר יעקב לשרו של עשיו, תגיד לי אדוני השר, תגיד לי, האם יכול להיות אדוני המיניסטר שאתה שרו של עשיו, ועשיו סיכמנו הוא סמל התאוות שבעולם, אז אולי אתה הוא היצר הרע בכבודו ובעצמו? אה? תגיד רגע, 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 אם אתה היצר הרע, אז אתה גם השטן ואתה הוא מלאך המוות, כפי שאומר הפסוק, הוא השטן, הוא רע, הוא מלאך המוות. אמר יעקב לשרו של עשיו, תגיד, ואם הוא השטן, הוא היצר הרע, אתם יודעים למה הוא השטן, הוא היצר הרע, הוא מלאך המוות? היצר הרע מפתה את האדם לעבור את העבירה. אחרי שהאדם השטן אומר מקטרג על אותו אדם שעבר את העבירה אצל האלוקים, וכשמחליטים לגזור את דינו אז מלאך המוות הולך לבצע את זה. אז אל תאמינו לו רבותיי, הוא לא חבר שלנו, הוא אויב מספר אחת, מבוקש מספר אחת. חברים יקרים, אומר יעקב לשרו של עשיו, אם זו פעם ראשונה שאני פוגש אותך, יכול להיות שיש לי הזדמנות יחידה במינה בהיסטוריה לעזור לאנושות כולה ולגלות מה אמרנו בהתחלת הדברים, מה זה שם? שם מגלה על מהות? איך זה? מה המהות שלך? מה הכוח שלך? מה היכולת שלך? איך אתה מחטיא פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם בני אדם? ולעיתים זה לא בני אדם קטנים, זה אפילו בני אדם גדולים, ולעיתים זה לא על עבירות גדולות, זה אפילו על עבירות קטנות, ולעיתים זאת אותה עבירה כשהאדם חוטא בה ומתחרט ועוד פעם מועד באותה נפילה בדיוק. למה תגיד לי שרו של עשיו, למה אני יכול לריב עם
ואחרי זה להרגיש כל כך גרוע, ואחרי זה אני אומר לעצמי יותר, לא עוד, עד כאן, כמו שאמרו שם החבר'ה לפני מלחמת לבנון השנייה, עד כאן, ואחרי זה לא עד כאן, זה עד כאן, ואני עוד פעם נופל, ואני מתקן, ואני עוד פעם נופל, לך, מה הסוד שלך, מה הכוח שלך, מה היכולת שלך, ואם אני אגלה את הסוד שלך, יכול להיות שחל מהיום להתמודד מולך. עכשיו תראו איזה יופי. אמר, אני לא רוצה לענות לך. האמת לאמיתה שהוא ענה גם. הוא אמר לו, עכשיו להתרכז. הוא אמר לו, למה זה תשאל לי שם שלי? השם שלי הוא, אל תשאל, אל תלמד, מכמה שאתה יכול, זה השם שלי, זה הכוח שלי. עולם הדמיונות הוא העולם שלי. עבירה, עובר, דמיונות, בלוף. כלומר, כל פעם שאני רוצה לדבר על בן אדם, לדבר לשון הרע זה חטא חמור מהתורה. אם אני מדבר ששימו לב, דיברתי עליו, באותו רגע שדיברתי עליו אצל החבר שלו, אותו חבר רואה את המדובר, זה שדיברנו עליו, בעיניים שליליות. כמה זמן? 50 שנה. 50 שנה יעברו, וההסתכלות השלילית על אותו אדם שדיברנו עליו לא תיגמר. זה מפחיד. זה מפחיד, אבל זאת האמת. עכשיו, אני לא רוצה לדבר על בני האדם, אבל מה? אם יצאה לי איזו בדיחה טובה על חשבון מישהו, סיכוי שכל החבר'ה יצחקו, אז אני לא אוותר עליה. תגיד לי, מה שמך? מה הסוד שלך? איך אתה עושה את זה כל פעם מחדש? אומר השטן, כל זמן שאתה לא שואל, לא בוחן, אבל, נניח, ברגע שאתה רוצה לעשות מעשה רע, ישו טוב, תציג אלטרנטיבה נאותה לרע, לומר לרע, תראה, לשון הרע זה כיף, אבל דע לך שלא לדבר לשון הרע זה יותר כיף. דע לך שלהעליב מישהו זה כיף, אבל לא להעליב מישהו זה יותר כיף. דע לך שלפספס הנחת תפילין, מה שאתה מקפיד, אפילו שאתה לא מי יודע מה דתי, זה יכול להיות סוג של שחרור, אבל לא לפספס הנחת תפילין, תרגיש מצוין. תתגבר, תתאפק, תנצח, תילחם, תיאבק. ברגע שאתה מדומיין, מרחף, לא ממוקד, אתה נופל. ברגע שאתה פותח את העיניים ורואה את כל התמונה, אתה פתאום קולט שלא כדאי לחתו. אתם יודעים מה? אנחנו מכירים, בלי לומר חס ושלום שום שם, דמויות ציבוריות שנדו החל מנושאי כספים וקלה בנושאי מוסר, ואנחנו שואלים למה הם נפלו? התשובה, כי ברגע שאני רואה את הפיתוי הרגעי הזמני, את הקופה הכל כך מפתה הזו, אני לא יכול להתאפק. אבל, אלו, תעצור, תחשוב שאם יתפסו אותך תסתבך, ואתה תתבטא בביטויים שזה הקרב הגדול של החיים שלי, ויהיה לך קשה ואתה תסבול, ולא כדאי לך. תיאבק, תילחם, תנצח, ואז תרגיש נורא טוב עם עצמך. אומר השטן, אומר היצר הרע, אומר מלאך המוות שרוצה להרוג את הטוב שבאדם, אל תחשוב, כי כל זמן שלא תחשוב, אני על הסוס. ברגע שתחשוב, אתה מרסק אותי. למעשה, מה שאמרתי זה דברי קבלה עמוקים מאוד. אני אגיד לכם את זה בהגדרה, שאמר אחד מגדולי המקובלים, והוא אמר כך. הוא אמר, שימו לב טוב לביטוי, הדלקת אור הדעת תוביל להמלכת המצווה והכנעת העבירה. הדלקת אור הדעת, על פי המקובלים, הדעת נמצאת פה. הנשמה גם נמצאת פה. השכל הישר גם נמצא פה. אני רוצה לעשות מעשה לא טוב, אני אמור להפעיל את העסק הזה. הבעיה שעל פי רוב אני מתפתה דרך פה. כשפה עולם הרגשות, בלב, ואני נמשך אחרי אותה פעולה מסוימת, ואז הראש לא עובד, וכשהראש לא עובד, אין צ'אנס נגד הרע. אבל אם תדליק את אור הדעת, הדעת נקראת בקבלה אור, אתה תגיע להמלכת המצווה, אתה עושה את המצווה מלכה, והכנעת העבירה, אתה מכניע את הרע, אתה נהיה כולך רק טוב. שימו לב שבאמת המאבק היה כל הלילה עד הבוקר. ויוותר יעקב לבדו ויאבק איש עמו. עד מתי? עד עלות השחר. מה קרה בעלות השחר? בעלות השחר, יקיריי, יש אור. הרע מוצא את מקומו על פי הקבלה בחושך.
ברגע שיש אור, זה מה שהזכרנו כרגע, הדלקת אור הדעת מחמיאה את העבירה. אז כשמגיע האור הוא מיד אומר שלחני כי עלה השחר, אני לא יכול להישאר פה, כי אני לא יכול להישאר במקום מואר. מקומי הוא האפל ביותר. קצת לעברר את האווירה, אני אתן דוגמה, אני חושב נפלאה. בשואה היו שתי קבוצות אוכלוסייה שהיו אומללות באופן מיוחד. קבוצה אחת הייתה הקבוצה של המתבוללים. יהודי מתבולל הוא חבר המפלגה הנאצית. אבל ביום שבו היטלר מתחיל לחקור שלושה, ארבעה, חמישה דורות אחורה, אז אומרים לו, אתה יודע שהסבא של האבא, הסבא שלך או הסבא של האבא שלך היו יהודים, ולכן אתה יהודי, ולכן אתה נשלח כרגע למחנה ריכוז. אז הוא אומר, חבר'ה, השתגעתם לגמרי, אני בעצמי נאצי, חבר המפלגה הנציונל סוציאליסטית, על מה אתם מדברים? אני משלם דמי חבר כל שנה, אני מעריץ נלהב של היטלר, אני מעורג יהודים במו ידיי, שניים, שלושה ליום, על מה אתם מדברים? אומרים לו, זה לא רלוונטי בכלל. יש כאן בעיה של הדם זורם בעורקים. ובעורקיך לא זורם הדם הארי הטהור, אנחנו לא יכולים להשאיר דם מזוהם, חלילה, בתוך קהילה. אז אתה הולך למחנה ריכוז. עכשיו, הוא הולך למות והוא לא יודע למה. אם אתה יודע למה, אמר פעם מי שאמר, אתה יודע גם איך. אם אתה לא יודע למה, אתה לא יודע גם איך. אם אתה מבין את המשמעות של הדברים, אתה יכול להילחם. אם לא, אתה נופל, אתה קורס תוך רגע. אז הוא הולך למות כיהודי, כשהוא שונא יהודים, לא מכיר יהודים, נלחם ביהודים, הוא הולך למות. סבל היום ונורא. סבל היום ונורא. הייתה קבוצת אוכלוסייה שנייה שהייתה אומללה. אלו הצעירים. בחור צעיר חזק, באים הנאצים, מכניסים את הלל בסבא שלו, באמא שלו, מרביצים לאחותו הקטנה, והוא להרביץ חול. המלחמה נגמרת, הוא ניצל, ניצול יחיד מכל המשפחה. נקל לתאר את תאוות הנקם האדירה שמפעפעת, מבעבעת בו, והוא רק מי ייתן לי נאצי. אבל אין לו מה לעשות כבר. אז אחרי השואה הייתה קבוצה קטנה שקראו לה הנוקמים, והם טיילו ברחבי העולם והרגו אי אלו נאצים, לא מי יודע מה בכירים, אבל לא בזה הוא יעשה לסיפוקו. מה הוא יעשה? יום אחד הוא הולך ברחוב והוא רואה מודעה, הקרנה של סרט חדש שנקרא הפרטיזן האמיץ. הוא מגיע לסרט והוא רואה את העלילה. העלילה היא בגדול. יש פרטיזן אמיץ יהודי שמסונף לקבוצת פרטיזנים פולנים. הם בעצמם יודעים יותר מדי, אז הם לא יודעים שהוא יהודי, רק הסרט מגלה שהוא יהודי, והבחור שלנו מציל יהודים כל הזמן. לקראת סוף המלחמה, משפחה יהודיה, אבא, אמא וחמישה ילדים, בורחים מהנאצים. הם, וכשהם באים ממש להגיע ליער, אל מקום המפלט, הם למטע רואים מאחוריהם קצין גרמני רחוב על אופנוע שעומד להרוג אותם. אומר להם, תעצרו בצד, עומד עם הרובה ומסס. בשנייה אחת, הפרטיזן האמיץ מזנק מבעד לעצים, מתנפל על אותו נאצי והורג אותו. לוקח את המשפחה, מביא אותה אליו למחנה הפרטיזנים, ופה הסרט כמעט נגמר. ברגעים האלה הבחור שלנו לא יכול להתאפק, הוא מרגיש שהפרטיזן האמיץ מימש את כל חלומותיו. מה שהוא עושה הוא פשוט קם על רגליו, מתחיל לחוא כפיים פשוט בהיסטריה. תודה, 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 אין מילים בפי. אתה עשית את כל מה שאני רציתי לעשות, תודה. והוא לא נרגע על רגליו. הוא עולה לבמה, הוא ניגש לפרטיזן, הוא רוצה להשיט לו יד. והפרטיזן, בחוסר נימוס משווע, צריך להשיט לו יד. אתם יודעים למה? כי זה היה יד. ואז הוא מתחיל לחשוב לעצמו, למה הפרטיזן לא מחזיר? אותו כי הוא באור, אז בא הוא באולם, ואז נכון? אז הוא מדליק את האור באולם, ואז אף אחד לא רואה אף אחד. כן, כולו אנשים. רק אספר לכם שכשנדלק האור, אז הדמיונות נגמרים. אתם יודעים, אני יכול לשבת כרגע מרוכז ולדמיין על כל דבר שבעולם, להשתדל לדמיין דברים טובים. לפעמים אני אדמיין גם, איך אמר לי אותו אחד, פחד של רגע אתה פורץ בנק, נהיה מיליונר, גם סוג של דמיון. את העיניים, מכונית משטרה, אני אניח שהדמיונות פתאום נגמרים, כי אתה מבין שיש מחיר לכל פעולה כזו, ואתה פותח את העיניים ורואה את האמת.
שימו לב, כל פעם שאני רוצה לעשות טוב, אני אמור להדליק את האור. אתם יודעים מה יקרה כאשר אני אדליק את האור? הדעת, אור הדעת תוביל להמלכת המצווה והכנעת העבירה. באותו רגע שהדלקתי את האור, עכשיו אני רואה בדיוק מה טוב ומה רע, עכשיו אני יודע להציב שני צדדים. אתם יודעים שיש ערך למה שאני עושה עכשיו? אם זאת אומרת, את זה כל ערב, מחר אני אעשה את זה 4 פעמים ומחרתיים 5 פעמים מסדרות ופתח תקווה ובני ברק ואשקלון. למה אני עושה את זה? כי היהדות אומרת לאדם שמנה, כדי לדעת אם אתה רוצה לחיות באורח החיים שלך או שאתה רוצה קצת להחליף אותו, אתה חייב להכיר את שני הצדדים. אבל אתה לא מכיר את שני הצדדים, כי רוב העם לצערנו לא מכיר טוב את היהדות. הגרוע יותר זה מי שחושב שהוא מכיר, ורק שהוא מתחיל ללמוד הוא קולט שהוא בעצם לא מכיר הרבה. מה שלי קורה כשאני לומד, ואני בעצם מאז שאני זוכר את עצמי עוסק בלמידה, אני לא עסקתי בדברים אחרים אף פעם, אני במהלך היום בכולל כל היום לומד, כל יום שאני לומד אני בעצם לומד עד כמה אני לא יודע שום דבר. לא יודע, זאת לא ענווה רבותיי, זאת לא ענווה. ענווה זו תכונה אחרת נפלאה מאוד שיש בי, אבל לא זה מה שאני מציג בפניכם כרגע. אני פעם אמרתי שאני מאוד מאוד ענב, אני מאוד ענב. הסיבה היחידה שלא רואים את הענווה שלי זה בגלל שיש לי כל כך הרבה מעלות אחרות ודברים טובים שיש בי, אז הענווה קצת נסתרת בצד, לא רואים אותה מרוב מעלות, אבל למעשה אני מאוד... רבותיי, לא ענווה אלא אמת, או אולי צריך לבכות כשאני אומר את זה. כל פעם שאני לומד אני יודע עד כמה אני לא יודע כלום. אומרת היהדות, תלמד יהדות ואז תכיר את שני הצדדים. אנחנו אומרים לאדם איך תתמודד מול כוחות הרע שבעולם, תציג מולם גם אלטרנטיבה. הבעיה שכשאני רואה את הרע ואני מתפתה אליו, אני לא חושב על כלום, אלא רק עליו. האתגר הוא להצליח לומר לרע, שמנה, תכף אשוב, אני רק בודק צד ב', אני כבר מגיע. ואם אני קצת אינטליגנטי, קצת איכותי, ואני מציג צד ב', אני מכניע את כוחות הרע שבעולם. וכאן בא התלמוד ואומר דבר מעניין. אומר התלמוד, ואתה יודע מה? יגיע היום שבו יראו לך את המעשים הטובים שלך ואת המעשים הרעים שלך, ולא להתבלבל, זה לא איום, זה תיאור של מציאות. ואז כשיראו לך את הטוב אתה תתגאה גאווה גדולה, כשיראו לך את הרע אתה תתבייש בושה גדולה. והתלמוד מגדיר את זה כך, בשעת פטירתו של האדם באים כל מעשיו ומפורטים בפניו ואומרים לו, תגיד, כך וכך עשית ביום פלוני, כך וכך עשית ביום פלוני, תגיד, את זה אתה עשית את זה, וגם את זה עשית, וגם את זה עשית. התלמוד מוסיף עוד שתי מילים, התלמוד אומר שמראים את זה לאדם בסקירה אחת. כלומר, בהפזק אחד, באיזשהו רב מימדי כזה. ומאוד מעניין שהרבה מאוד אנשים שחוו מוות קליני מתארים, ראינו את כל החיים שלנו במהירות. ומאוד התגאינו בדברים טובים שעשינו, מאוד התגאינו בדברים שעשינו. זה תיאורים שדוקטור ריימונד מודי, דוקטור קטרינג, אליזבת קובלרוס ועוד רבים אחרים מתארים עד כמה, לא יהודים, סיפורים על המעשים שלהם והמעשים הלא טובים שלהם, גם להם הראו, ללא יהודים, יהודים. עכשיו מראים לאדם את המעשים שלו, ואז אם האדם עשה מעשים טובים, הרבה פעמים להתגבר על הרע ולהמליך את הרע, באותם רגעים הגאווה היא גדולה. לא גאווה שמשמעותה גאווה חיצונית, אלא תחושת סיפוק עצומה. אם מראים לאדם את המעשים הטובים שלו, אז התחושה היא פחות נעימה. מאוד מעניין לבדוק. מה הפירוש מראים לאדם את כל מעשיו? מה זה כל מעשיו? מה, מרגע שנולדתי? התשובה. הרמב"ן, רבי משה בן נחמן, להבדיל מהרמב"ם, רבי משה בן מימון, חי לפני 800 שנה, חי בארץ ישראל, היה מגדולי המקובלים בהיסטוריה. והוא אמר דבר מדהים. הוא אמר, ידוע תדאג שכל פעולה שפועל האדם כל ימיו, כל ראייה שרואה האדם כל ימיו, כל דיבור שמדבר האדם כל ימיו, כל שמיעה ששומע האדם כל ימיו, וכל מחשבה שחושב האדם כל ימיו, אינם הולכים לאיבוד, הם נשארים אצל האדם. זאת אומרת, בעברית, אם אני כרגע עומד כאן בבית היפה של משפחת שמעון, ואני רואה את התמונות על הקיר, ויש פה תמונות באמת מיוחדות, לא מהיום, תמיד הבית הזה היה מאוד מיוחד, גם בחיצוניותו וגם בפנימיותו. תראו, אז אני רואה פה תמונות בשחור לבן, פה יש קצת צבעים,
פה הצבעים מאוד מאוד עדינים ויפים. פה אני רואה ספות בגוון כזה, וקיר בצבע לבן, מנורה בצבע צהוב. אני רואה כאן על השולחן מפה לבנה, אני רואה קד בצבע כזה מעניין, אני רואה סרט ירוק שם. האם יכול להיות שבכיסא הפלסטיק ההוא שיש עליו סרט ירוק קשור, זו תמונה שאני אזכור בעולם? אומר הרמב"ן, כן. אופציה לשכוח, אין לך אופציה לשכוח את מעשיך לעולם ועד. כל מה שאתה ראיתי מירושלים וראיתי בדרך, תמונות שונות של אנשים, מכוניות, כבישים, מחלפים, רמזורים וכדומה, בכל המקרים האלה זה לא נשכח ממני לעולם ועד. רק מה? אומר הרמב"ן, נתן הקדוש ברוך הוא לאדם מתנה. המתנה הזאת נקראת שכחה. אם האדם לא היה שוכח, אז כל המראות האלו היו צפים ועולים אל מול עיניו, האדם היה משתגע. א', המוח היה הופך להיות פח הזבל הגדול ביותר בעולם. ב', אם לאדם היה זיכרון והזיכרון הזה בלתי נגמר, אז אישה לא הייתה מוכנה יותר ללדת לעולם בזוכרה את כאבי הלידה דאז, את סירי הלידה ואת כאבי הלידה דאז. דבר נוסף, אם על האדם היה זיכרון בלתי נגמר, אז אם נפגע אבג והכאב לוחת, כי הזיכרון, כל, אין דבר שנקרא זיכרון, אז אדם זוכר הכל, סליחה, שכחה, אז אדם זוכר הכל. אם הזיכרון עובד כל הזמן, אז כשהאימא הייתה נפטרת, כאב פטירת האבא עומד במלוא עצמתו, האדם היה מתמוטט. רבנו קצת מתלונן בפרשת האזו, בשירה שהוא אומר שם לקראת פטירתו מן העולם, התלונה הבאה, צור, צור זה הקדוש ברוך הוא, צור, אני בן צור, זאת אומרת, אני הבן שלו, שמי צביה לי בן צור, אני הבן שלו, אבל צור זה הוא, ילדך תשי, האלוקים ילד אותך עם שכחה, וספתך ותשאל מחולליך, הוא שברא אותך, ורבי משה קורדברו מגדולי המקובלים, ואומר, שמש בכוחות שהוא נתן לך כדי להילחם בו. אז הקדוש ברוך הוא נתן כל מה שאני ראיתי, חוויתי, עברתי, בכל הלילה, תשובה. המראות שראיתי מירושלים ועד כאן, הדברים הלא חשובים נשארו, אבל הלכו לאיבוד, אלא ירדו מהמודע לתת המודע. ואיפה הדברים החשובים והרלוונטיים ליום יום? נמצאים פה בפרונט, בחזית, ואותם אני זוכר. אני יודע שאני אמור עוד להתפעל תפילת ערבית הלילה, ולומר לספור את ספירת העומר. אני יודע שאני אמור להגיע לירושלים ולמצוא שהכנתי שלמול, ואני אמור להגיד אותה מחר לחבורת מנהלים מכובדים. הרצאה שיצאה ברוך השם טוב נעלמה לי, אני כל היום מוטרד מזה, אז אני זוכר שאני אמור למצוא אותה. מצוין, אני זוכר כל מה שאני צריך להיום. איפה השכחה הזאת נגמרת? כאשר נפטר האדם מן העולם, תת המודע נגמר, אז הכל צף ועולה, כל המחשבות מאחורה עולות קדימה. אתם רוצים גיבוי מדעי, לא שהרמב"ן זקוק לו, אבל אולי אנחנו זקוקים לו? אז בשנות ה-60, שלושה חוקרים בשם הקסלי, ג'פרסון ותומאס הקסלי, ג'פרסון ובראוד, שלושתם חקרו ושאלו שאלה. השאלה הייתה, מה תפקידו של מוח האדם? קצר נענה, לקלוט אינפורמציה ולתת פקודות. נכון, המוח אומר לי שיש פה נייר, ואז הוא אומר לי, תרים אותו ותשתמש בו. הנה, אני אעשה את זה פשוט כי הוא נתן לי פקודה. אני נוהג להאזין לפקודות. אז המוח נתן לי פקודה לאור אינפורמציה שהוא קלט. אומרים החוקרים, גילינו תגלית מדהימה. מה התגלית הזו אומרת? שמוח האדם קולט, אבל הרבה יותר מכפי שהוא קולט, הוא פולט. למה הכוונה? אומרים החוקרים, מוח האדם קולט כל דבר שהוא רואה, בדיוק מה שאמר הרמב"ן 800 שנה קודם, כל דבר שרואה האדם הוא קולט, רק בחלוקה. רוב האינפורמציה נפלטת לתת המודע, רק מה שרלוונטי, חשוב, קריטי להיום, נשאר במודע. הכל קולט, הרוב פולט. נמצאת הלמד, שמהיום אתה קורא למוח שלך מסננת. יפה. אז מוח האדם הוא מסננת, שמסננת בין אינפורמציה חשובה לאינפורמציה שולית, זניחה, לא מעניינת, לא רלוונטית. מצוין, מה ההגדרה הקלינית המדעית לפטירה, למוות? מות גלי המוח. מתים גלי המוח, מתה המסננת. מתה המסננת, זה בדיוק הרמב"ן, זה בדיוק הגמרא.
כל המחשבות צפות ועולות, כי המסננת לא עוצרת אותם יותר. עכשיו מראים לאדם את מעשיו. המעשים הטובים שעובר, שמראים לאדם, מעניקים לאדם כבוד מלכים. המעשים הרעים שמראים לאדם, מעניקים לאדם קצת בושות. מראים לאדם מעשים טובים, זה כבוד. מראים לאדם מעשים טובים, זה ביזיונות. יש מהמקובלים שמגדירים את זה כגן עדן וגיהנום. חברים יקרים, השאלה מה צריך האדם לעשות, התשובה, האדם צריך לנסות לבחון את עצמו פנימה עמוק, במה הוא טוב, במה הוא לא טוב, לנסות להתחיל לתקן. אני רוצה לפרק האחרון של הדברים לומר, מה פירוש לבחון במה הוא טוב, במה הוא לא טוב, והשאלה הגדולה היא, איך אפשר לתקן? איך אפשר לתקן? אז שימו לב, יש מחלוקת גדולה, אם האדם יכול לחזור בתשובה. ההגדרה האמיתית של לחזור בתשובה, רק מככה לככה. זו הגדרה קצית. אבל ההגדרה של החזור בתשובה זה אומר שבכל מעשה לא טוב שאני עושה, אני מתקן אותו. אני יכול לתקן או לא יכול לתקן. אז יש מחלוקת גדולה, והקדוש ברוך הוא אומר שכן. אני רוצה להוכיח שמי שאומר שלא, לא צודק. אז כך, פעם נסעתי באוטובוס ודרכתי, כשהייתי צעיר מאוד, ודרכתי לזקן עצבני על הרגל. אז אמרתי לו, אוי, אני מבקש סליחה. אז הוא אמר לי, ואם ביקש סליחה, אז אתה חושב שהרגל כבר לא כואבת לי? והוא טען טענה מאוד לוגית, מאוד הגיונית ומאוד למדנית. מה פירוש סליחה? האם הסליחה מוחקת את המעשה שנעשה? סיפור מספר 2. פעם הייתי בניחום, בהרצאה, אצל משפחה שהבן שלהם, בית שמש זה היה, סיפור שהתפרסם בזמנו, נרצח על ידי החבר שלו בתיכון. חשבתי לעצמי אם הרוצח היה בא ואומר אני רוצה להתנצל, היו מקבלים את סליחתו? התשובה היא לא. האמא הייתה אומרת לו, תחזיר את הבן שלי ואז אני אסלח לך. כי אם לא, אז מה זה לחזור בתשובה? הדוגמה הכי קשה היא הדוגמה הבאה. מישהו אמר לי על מישהו, אתה יודע, הוא בחור טוב, אבל בנושא כספים הוא קצת לא ישר. אני אקצר לכם תהליכים. אני מכיר את אותו אדם כבר 7 שנים לעומק, ומתברר לי שבתחומי כספים הוא יותר טוב ממני ודאי. אולי גם מחלק מהיושבים פה. ממני ודאי. אני לא גנב, לא מיליונים ולא פרוטות. אני חושב שמעולם לא לקחתי מאדם פרוטה. והוא יותר טוב ממני, כי אם לי יציעו הצעה עם תשלום טוב בצידה, ואני יכול לפרנס את המשפחה הזה, וכאן אני צריך פרנסה, כמו כל יהודי. והוא, כסף, לא מעניין אותו. אני הצעתי לו הצעות מאוד מאוד מעניינות בשם כמה אנשים, כי הוא איש מאוד מיוחד ומאוד מדבר, לא מעניין אותו. זאת אומרת, השמיצו, אתם יודעים, קורח אמר, כל העדה קדושים, למה תתנסו אתה והארון? כשהתורה מעידה שמשה היה ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. זאת אומרת, לשון הרע גמור, הכפשה גמורה, שקר מוחלט, הבן אדם הזה נדיר בתחומי כספים. גם אחרי שאני יודע עד כמה הוא נדיר, אני מתקשה, כשאני מדבר איתו בנושאים שנוגעים או נושקים לכסף, אני מתקשה לשכוח את מה שאמרו לי אז. ואני בהתחלה נזכר שהוא בעצם לא מי יודע מה בנושא. אני נרגע, כי אני נזכר בעצם מה הוא במוח, דיבר שטויות. נכון. עד כדי כך, לשון הרע חמור הוא. אז תגידו, איך עוזרים בתשובה? איך מוחקים מעשה לא טוב? אם דיברתי על בן אדם והבן אדם צורך הדבר, כן? הבן אדם נסע לחוץ לארץ, או חס ושלום מת, או אני לא יודע איפה הוא גר היום, איך אני חוזר בתשובה, איך אני מתקן? איך אני מפייס? איך אני מתנצל? איך אני מתקן את מה שעשיתי? מה התשובה? שבאמת אין מחלוקת. אלה שאמרו שאי אפשר לחזור בתשובה הם צודקים. בגדם אי אפשר. אבל תשובה היא מתנה מהקדוש ברוך הוא. אתה עושה את הצעדים הנדרשים על פי ההלכה או על פי התורה, את כל מה שצריך, אני כבר אדאג להמשך. רגע, אבל אם פגעתי במישהו והוא מת, אז תתקן. לדוגמה, תתחייב שאתה מהיום אף פעם לא מדבר נגד בני אדם, סתם דוגמה אני אומר, ואני אדאג שאותו אדם יקבל את פיצויו בשמיים. אני אומר דוגמה סתם מאוד, מאוד אבסטרקטית, מופשטת, לא קשורה לכלום, אבל ברעיון. אני יודע שזה נכון ממלך שקראו לו מנשה, הוא היה מלך ישראל. הוא היה רשע יותר מכל קודמיו. הוא היה בנו של חזקיהו. חזקיהו המלך הצדיק. הוא היה ממש חומץ בין יין. ופעם אחת צבא אשור תפס אותו, וזרקו אותו לתוך סיר ששמו אותו על האש, והוא צעק לכל פסליו ואליליו. הוא היה עובד אלילים, הוא היה רוצח גדול, הוא היה בסדר גמור. ואף אחד מהפסלים לא ענה לו. ואז הוא צעק לאלוקים שיעזור לו. עכשיו תקשיבו איך הוא צעק לו, הוא לא אמר לו תעזור לי, הוא לא אמר לו אני חוזר בתשובה, הוא אמר לו, שמע, אם תעזור לי אז אתה בסדר, אם לא אתה כמו הפסלים שלי. ואת הוא עוד בודק את האלוקים, הוא בוחן אותו עוד. מה צריך להגיב האלוקים לדעתכם? שיתבשל, נכון? יפה. זו אחת מהסיבות, למה את לא אלוקים?
עכשיו, אם מישהו יגיד לי הפוך, כי הוא חשובה, ודאי, צריך לוותר לו עוד. אז מה אם הוא לא חזר בתשובה? בסדר? הייתי שואל את אותו אחד, האם גם ביחסיך עם חבריך אתה מתנהג ככה? שמישהו יגע בך כל ימיך, יום אחד הוא יגיד לך, שמה, אני לא חוזר במקום השפגעתי, רק אם עכשיו תן לי מיליון דולר, אז אני אהיה חבר שלך. לך מכאן. אבל מה שאת אמרת זה בסדר, והתשובה שלך יפה, כי מלאכי השרת, מלאכי השרת אמרו את מה שאת אמרת. הם סגרו, סתמו את שערי הרקיע ואמרו לאלוקים, אל תקבל אותו, ואז עשה האלוקים דבר שאנחנו לא מבינים אותו, אבל נאמר אותו בשפה שלנו. חפר האלוקים חפירה תחת כיסא הכבוד, הכניס את ידו ושלף את מנשה והציל אותו. ולמה? כדי שלא יהיה בהיסטוריה אדם כלשהו, שיאמר, אני רוצה לתקן, אבל אם את מנשה לא קיבלו, אז אולי גם אותי לא יקבלו. אומר האלוקים, אם אותו קיבלו, אז אותך גם יקבלו. ואם תרצו, לסיכומם של דברים. הרי מה הבנו היום? הבנו שדבר טוב הוא מציאותי, דבר רע הוא דמיוני. דבר טוב נשאר, דבר דמיוני נגמר. הבנו שטוב לאדם למלא את חייו בכמה שיותר טוב, כי ביום בהיר יראו לו את המעשים וזה לא סימפטי. הבנו שאדם צריך לתקן את מעשיו. והבנו שתשובה זאת מתנה, אני רוצה לסיומם של דברים, אחרי שהבנו שלפתוח את העיניים זה האתגר, וללמוד מה הוא טוב ומה הוא רע, וגם כשמגיע הרע לומר לו זוז רגע הצידה ואז להגיע לטוב, ואז לומר לרע ולטוב, אני בודק את שניכם, ואז אם באמת תבדוק את שניהם בעיניים מושכלות ונבונות, תגיע למסקנה ללכת לטוב, רק את זה צריך לעשות. אני רוצה רק לסיום להדגים קצת כמה דוגמאות קטנות, עד כמה כאשר האדם בא לתקן יש לו עזרה משמיים. היה יהודי לא דתי שעבד במשרד נסיעות חרדי בבני ברק. יום אחד הוא ראה שהחבר'ה נוסעים לאירופה, הוא שאל מה קרה. אמרו לו, הזכרה של רבי אלימלך מליז'נסק, שחיבר את הספר הגדול נועם אלימלך. הוא שאל, מה הסגולה? אמרו לו, הרב הבטיח שמי שיבוא לקברו ביום ההזכרה, יזכה לילדים. לאותו יהודי הרבה שנים לא היו לילדים. נסע לחוץ לארץ, התפלל, חזר, נולד לו ילד. הוא אמר לאשתו, נראה לי שצריך לקרוא לבן שלנו על שמו של הצדיק, בזכותו זכינו לילד הזה. אמרה לו, ודאי, איך קוראים לצדיק? אמר לה, אלימלך. והיא, כלומר, בעדינות השם לא כל כך התאים לה. אמרה לו, אלימלך, חביבי, תקרא לבן שלך, לא לבן שלי. הוא הלך לשאול רב מה לעשות. הרב אמר לו, פטנט מעניין מאוד. תקרא לילד בשני שמות, אחד אתה בוחר ואחד היא בוחר. אז הוא קרא לו בשני שמות, המואל בברית אומר, ויקרא שמו בישראל. אומרים לאמא, איזה שם את בחרת? אז היא אמרה, אני בחרתי בשם האופנתי והיפה, נועם. אומר האבא, ואני בחרתי אלימלך. אומר המוהל, ויקרא שמו בישראל נועם אלימלך. ואם לא שמתם לב, כרגע אמרתי שספרו של הצדיק, רבי אלימלך מליז'נסק, מלך. אז לא קיבלה את השם של הצדיק, קיבלה את השם של הספר של הצדיק. הדוגמה השנייה, זו קיבוץ... אני לוקח דווקא דוגמאות של... דוגמה של בעלי תשובה, כי זה דוגמה קלאסית לתשובה, אבל כל אחד ייקח את זה לכיוון שלו. זוג קיבוצניקי, מה שאומר הצעיר, חוזרים מתשובה. הם כנראה היו קיצוניים בנשמה, והם שניהם עוברים לנטורי קרתא. מהשומר הצעיר לנטורי קרתא, שניהם מתחילים לשמור את כל המצוות. הייתה בעיה אחת, האישה כל שבת יורדת למטה מעשנת סיגריה. סיגריה אחת, נשיפה אחת, והיא זורקת אותה. אבל את הסיגריה הזו היא חייבת לעשן. ממש, פעם אחת, סיגריה אחת, שנייה אחת, והיא חוזרת לבעלה, נפלתי. ובעלה שומע שהיא נפלה. ועוד פעם, עוד שבת, והיא מנסה, והיא לא מתאפקת, והיא נופלת. ואז הם הולכים לרב, והרב ואומר להם, רבותיי, בדקתי, תשבו, תחזיקו את הכיסא חזק. גברת, את יהודיה, אמא שלך הייתה יהודיה, סבתא שלך הייתה יהודיה, ואם סבתך הייתה נוצריה, שהתגיירה בגיור רפורמי שאינו גיור. אז היא נשארה נוצריה, סבתך נשארה נוצריה, אז את נוצריה? לפני שהיא מתעלפת, הוא אומר לגוי ששומר שבת חייב, לגוי אסור לשמור שבת, לכן אלוקים עשה את החסד שלו, תשמרי שבת. ציבור יקר והחתה אחד, הרבי רייכמן נפטר לפני כמה רב שלושה. סיפור שסיפרו, אינני יודע אם הוא אמיתי, הרעיון שלו ודאי אמיתי. הדבר שלו אחת, אני מבקש לקבור אותו שתיים. הדבר השנייה ביום השלושה חודש. באו לקבור אותו עם גרביים, ביקשו מהרב, אישור הרב אמר אסור. אז קברו אותו בלי גרביים. פתחו את הצוואה השנייה והוא כותב שם כך, בני יקירה,
אתם חושבים שלא ידעתי שהרב לא ירשה לקבור עם קרביים? רציתי רק להעביר לכם מסר. יכולים להיות לאדם 5 מיליארד דולר, לקבר לקרביים, הוא לא לוקח. לכן האדם חייב לקנות ערכים גדולים, לסחוב אותם איתו. יש לאדם אתגר להפיק מהכוחות שלו כמה שהוא יכול. יש לאדם אתגר להתרומם, לעלות כמה שרק ניתן. השאלה הגדולה אם האדם יפיק מעצמו את הפוטנציאל, את הכוחות ואת היכולות או לא. זו השאלה. האתגר האמיתי הוא להתמודד מול הרע כשמגיע ולומר לו, אני, אין, לעבוד עליו, לסדר אותו. אני מוכן לעשות את הרע שאתה מציע לי, אדוני היצר. שליט על הכוחות הרעים. אדוני הספר, לא איך שאתם רוצים. רגע אלטרנטיבה, ואז אני אלטרנטיבה, אני בודק את שני הצדדים. כשבדקתי את שני הצדדים הגעתי למסקנה, איך אמרתי פעם לחברה באיזה מקום? כיף לעבור עבירות, יותר כיף להתגבר על עבירות. כיף לעשות רע, יותר כיף להתגבר על הרע. ההנאה של לעשות רע היא לרגע, ההנאה של לעשות טוב היא לנצח. כל מה שעושה האדם נגמרת, רק התפוקה הרעה שלה נשארת. כל מעשה טוב שעושה האדם נשאר שלו לעולם ועד. אני מאחל לכולנו מעצמנו את המירב ואת המיטב. ובכל אחד מאיתנו ובכל אחד מכם יש כוחות בלתי נגמרים. אנחנו נתקן את עצמנו ונתקן את העולם. אמן. תודה רבה לכולם.